ברוך אתה אדוני, אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך מוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים את אימתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים רחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בגבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומצמיח ישועה. ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיה